תגידו לי, זה נראה לכם עולם נורמלי? כך צריך להיראות עולם? והכי מצחיק, כולם בטוחים, מי שחרדי מתחתן, בשידוך הם חיים הכי דפוק בעולם. מה, כמה זמן אתה מכיר אותה שאתם מתחתנים? שנתיים? או שעתיים, שנתיים, שעתיים. מכיר אותה חודש. אתה מסתלבט. מה, חודש ואתה מתחתן איתה? כאילו, אתה לא יודע מי. אח שלי, אני רוצה לגלות לך סוד. גם אם אתה נשוי 10 שנים, אפילו את אשתך, אתה עוד לא יודע מי. מה זה מי? מה? צא איתה, 2, 3, 8, 10. אולי בבית גיל הזהב תתחתנו בעזרת השם. חולה נפש, מאיפה הבאתם את הבלבולי מוח האלה כאילו? רבותיי, סטטיסטית, תבדקו אותי. בני תורה שמתחתנים אחרי חודש, חודש וחצי, שהם לא מכירים. וההיכרות נעשית דווקא בחתונה. והם עדיין רחוקים מאחד מהשנייה ואין בהם שום מגע פיזי, מרחק. הפעם הראשונה שהם בחיים שלהם בכלל יש להם קשר, זה עלי לכלולות שלהם. כמסוס חתן על קלה, יש להם התחדשות, יש להם הבנה. מה יש ברחוב? תספרו לי. הוא מביא אותה לחתונה עם בטן. אנחנו מתחתנים. ובעזרת השם עוד 3 שבועות הברית. זריזים מקדימים למצוות. מה לא טוב? חתונה מיד ברית. בעזרת השם עוד 3 שבועות הבר מצווה. מה אתה אומר? מתחתן גם את הבן שלך אולי גם. לאן אנחנו הולכים? שמישהו יספר לי. מה אני אגיד לכם? מצחיק? מזעזע. אפשר לעשות מזה צחוק וזה מזעזע. תכלס, בשטח אנחנו חיים בהזיה. אבל רבותיי, העולם הזה הזיה. הזיה, לא יאומן. מי שלא נמצא בשטח אפור, בשטח נקי, לראות את זה באמת מתוך חיים של תורה, אתה מזדעזע. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. אחד שעובד באופסה. אתם יודעים מה זה אופסה? מעזיקים בידית, עומדים על המסעית, הופ! סע! הכל זבל, מתערבל. אתם יודעים מה זה הזבל של אחרי שבת? זה משהו משובח. בחום של עכשיו, בכלל זה מתבשל. וואו, וואו, וואו. זה כל... אתם יודעים, כל הגרביץ' למטה, המיץ של הזבל, זה חוץ מכבוד המקום, מכבודכם, זה מזעזע. רבותיי, אני רואה אנשים, אני לא צוחק אתכם, ראיתי אנשים, הוא מחזיק יד אחת והוא אוכל מפלה. אוכלים סנדוויץ'. אתה באוטו, עומד מאחוריו, אתה אומר, נעל, אבא שלו, מאיפה זה בא לי מול עכשיו, על הבוקר, עם המזגן אתה מת. סע, סע, תן גז. והוא עומד לך ככה בחום. מבסוט! הוא יכול גם להגיד לחבר שלו, אנא, אתה יודע, אני אגיד לך את האמת, הזבל של השבוע לא מוצלח כמו ששבוע שעבר. אתם יודעים? אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, זה שעומד בתוך הזבל מרגיש את הריח? בואי נה, גן עדן. אני מכיר מושבניקים, אני עובר ליד מושבים, אני הולך למות מריח. הוא עושה ככה, וואלה, איזה ריח. אתה מסתלבט? לא, קח אותי לשם, תן לי לנשום עמוק. וואלה, אשלה, אני יכול לקחת לך לג'ורה. לא, אתה לא, מה הוא אומר לי? הכי מצחיק. אתה לא מבין כלום. אתה אומר, אני שמח שאני לא מבין, אח שלי. אתה לא מבין כמה אני שמח שאני לא מבין. אם זה הבנה, אז מה? אנשים אומרים לך, שמע, אתה לא מבין כלום, הרחוב, אתה חי בזבל. אח שלי מסריח פה. מה קרה לך? זה ריח טוב. התרגלת לזבל. הבנת מה אני מדבר איתך? התרגלת לסמים, ובשבילך זה לא נראה מזעזע. אני רואה את זה, בא לי להקיא. התרגלת לשתיית אלכוהול, ואנשים משתגעים, מרביצים אחד לשני. רבותיי, אני בוכה. אני אומר לכם, אני רואה דברים כאלה, אני מזדעזע. אני מזדעזע, נקרא לי הנשמה. הנשמה שלי נשרפת. אני אומר, ריבונו עולמי, לאן לקחו אותם? הכי כואב! הוא נמצא בתוך הזבל והוא מצפה לך שהוא נהנה. איפה הלכנו? רבותיי, לאן? איך זה יכול להיות? ואנחנו המשוגעים בסוף, אתם מבין? מי המשוגע? ושר מרע משתולל. מי ששר מרע הוא המשתולל, הוא המשוגע. אני לומד תורה, יושב בשקט, לא סמים, לא מועדונים, לא הולכים לא אני יודע מה דיסקוטקים, לא לסרטים, קולנועים, בלבולים, לא נמצאים שם. אנחנו חיים חיים.